ערב טוב, שמי רענן, ובהתרגשות עצומה ומפתיעה, אני שמח מאוד גם לראות את כולם, הרבה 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 זיכרונות, רק מ הדקות בחוץ, בערב שהוא ערב שלישי או רביעי, רביעי, ערב רביעי, שנערך לזכרו של חבר יקר ואהוב נועם קמינר, ולמפעל חייו, אחד ממפעלי חייו, שאנחנו גם שמחים להגיד שהוביל לספר חדש, שאנחנו שמחים להשיק הערב, על השמאל העצמאי בישראל, אסופת מאמרים, על הזרם קטן של אנשים גדולים שהיו פה לאורך שנות ה-70 וה-80 בישראל, כאשר השם השמאל העצמאי זה שם שנולד בערבים האלה, זה לא שם שנולד לא באקדמיה ולא בזמן אמת, אלא באמת באיזשהו מבט לאחור, וזה שם הולם וראוי, בספר שהוא לא ספר מחקרי אקדמי, למרות שיש פה, יש פה לא מעט היסטוריה וסיפור היסטורי כמקובל. מצד השני זה לא ספר זיכרונות או אלבום תמונות או יומן ארוך. זה תיעוד, תיעוד שאנשים, שחלקים גדולים מכם יושבים פה על עצמכם, של הפעילות ההיא. זה ספר פוליטיקה, זה ספר פוליטי, זה ספר היסטורי. אני מורה להיסטוריה במקצועי, ואם אני כל הזמן מנסה ללמד ולהסביר ולהראות שאי אפשר ללמוד היסטוריה בלי לדבר על פוליטיקה, אז עם השנים האחרונות הבליטו לי משהו, זה כמה בעצם אי אפשר לעשות פוליטיקה גם בלי לדבר על היסטוריה. וההיסטוריה הזאת שכבר סופרה בצורות כאלה ואחרות, זו פעם ראשונה שהיא מסופרת כך על ידי האנשים שעשו אותה, על ידי אנשים שעשו אותה, מאפס מרחק, אפס מרחק, אבל גם אפס נוסטלגיה, הרבה הרבה זיכרונות, הרבה התבוננות פנימה, ומהצד שלי, ואני מהצד של הדור שאחרי, עם המון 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 אהבה והערכה והערצה לקרוא את הספר הזה ולקרוא את הסיפורים שלכם, של חלקים גדולים מכם. הערב הזה בנוי כערב שיח עם הספר ועם המאמרים שבו ועם הכותבים שבו, על ידי דוברות ודוברים שכמוני הגיעו והתחילו את הפעילות הפוליטית, לפחות את העיקרה, בתקופה שאחרי האירועים והארגונים שמתוארים בספר, מתוך איזשהו דיאלוג שכאמור לא נעשה מספיק איתו ואיתכם ואיתם ועם המאמרים שכתובים כאן, באמת מתוך איזושהי מחשבה שכשתחזרו הביתה ותקראו, אני מקווה, את הספר ואת המאמרים שבו, הדיאלוג הזה בין ההווה והעתיד לבין העבר שמתואר בספר יחזיק. כמו שאמרתי, זה לא ספר נוסטלגיה וגם לא ספר הלקאה עצמית, זה ספר שאמור להיות רלוונטי, שאמור לספר לנו את ההיסטוריה בצורה הרלוונטית שלנו. הפרקים השונים של הספר מלווים ארגונים שונים ונושאים שונים, ואנחנו נדבר לאורך הזמן על הספרים. יהיה חשבון נפש עם עצמנו ועם השמאל, ויהיה גם זיכרונות טובים וארוכים, וזה באמת לא המקום לעשות את הכל, אם כי אני חייב, פטור בלא כלום אי אפשר, ויש לי פה חוב ארוך שנים מסתבר. התחלתי לקרוא בפרק על שסי, יש על הפרקטיקה הפמיניסטית בשסי, קראתי שאחת מהפרקטיקות בשסי הייתה שיתוף ילדים כחלק מהפרקטיקה הפמיניסטית. נוגה, אחת מבנות חברי שסי, כותב דודי, נזכרה בתחושת האובדן שחוותה כאשר חברה רענן
החל להעדיף את ההשתתפות בישיבת המבוגרים על פני המשחקים. נוגה לא הגיעה, אולי כי היא כועסת עליי עדיין, אני לא יודע, אבל אני מתנצל מאוד. לא ידעתי מה אני עושה. וקראתי את זה ונעצרתי ובחיוך גדול וזיכרון. אני כאן רוצה להגיד שכמה שלא נוסטלגי, הערב הזה הוא מאוד, מאוד, מאוד אישי ורגשי. כשזה ספר לזכרו של נועם, שעברו 5 שנים, שעברו 5 שנים מאז שהוא נפרד מאיתנו, והספר הזה מלא, מלא, מלא בנועם, באיזשהו שיקוף כתוב של, של האישיות שלו, גם בעמודים ובפרקים שהוא לא מוזכר בהם, וזה בהחלט, בהחלט מחווה ראויה למי שהוא היה ולמי שהוא עדיין איתנו, ולזיכרונות שלו. אז גם זה, גם זה וגם הזיכרונות שיש להרבה פה, אפילו זיכרונות ילדות שלי ועוד הרבה זיכרונות אחרים מופיעים פה. אז בשם המשפחה ובשם בשמנו, סמדר, אני מזמין אותך לפתוח את הערב רשמית. חמש שנים זה המון זמן. בשבילי זה, ובטח בשביל עוד אנשים שהוא היה קרוב להם, זה 5 שנים שהוא שותק. בחרתי לא להגיד את מה שאני מרגישה בשמי, אלא בשם לצטט את זלדה שהיא משוררת אהובה עליי. אתה שותק אליי מן העולם הכמוס. בלה הר את כל המקומות אשר התהלכת שם חי. אני מכסה את שתיקתך באותיות ובקולם. אני מכסה את העין בציפורים שבאות לשתות מים ובנחשים, גם בנחשים. אבל הערב הזה הוא לא יהיה ערב... סליחה? הערב הזה אנחנו... בערב הזה בחרנו להזכיר את נועם דרך מורשתו הברורה, שומעים? דרך מורשתו הברורה, להמשיך להיאבק על הצדק הפוליטי בכל תנאי. המאבק של נועם ושלנו הוא חלק, בעיניי חשוב ביותר, במאבק לזכויות האדם, שהיום חל יום זכויות האדם, 10 בדצמבר, זה היום. אין מתאים מזה. בספר שהוצאנו ושערב יוקדש להשקתו יש גם מאמר שלי ואני רוצה לקרוא את הסיום של המאמר. שומעים? על הרקע המדחדך של הפוליטיקה של ישראל, סיפור חייו של נועם הוא סיפור אופטימי. סיפור של אדם בעל תפיסת עולם מוצקה, הנוקט עמדה ופועל לקידומה מתוך ביטחון שתמיד, תמיד, אפילו היום, יש הצדקה על המאבק. על כך ועל כל השאר אני אהבתי אותו. אני מתקרבת לסיום וזה יהיה חלק הכי ארוך של, של מה שאני אומרת, כי זה התודות. הספר הזה הוא תוצאה של המון אנשים שתרמו לו, אתם יכולים לראות זה באורך שמות המערכת, בכמות האנשים שכתבו. אני רוצה להתחיל בתודה עצומה לראובן ודפנה היקרים, ההורים של נועם, שחוץ מזה תרומתם לשמאל העצמאי בישראל לא תסולא בפז. המון תודה והמון אהבה. למתן וכרמל, הילדים שלנו, שבלעדיהם הספר הזה לא היה נוצר. לא צריך למחוא כפיים, רק ראובן ודפנה מעמד מיוחד. למשפחות שלי ושל נועם, על התמיכה גם בספר, גם בילדים ובי עם לכתו של נועם. עכשיו יותר קונקרטי לספר, לישי מנוחין,
שהוציא את הספר והקדיש לו את הלב והנשמה. היה כיף לעבוד איתך. למערכת הספר, שבאופן וולונטרי עשו כאן עבודה מקצוענית ללא לאות, ושהאחריות לאיכויות של הספר הם עליהם. לג'ויל ביינין, ג'וי, אולי תרימו את היד מי שלא מכיר אתכם. לג'וי ביינין, עוד אפשרת שלדעתי לא הגיע. לאריה דיין, אריה. לענת מטר. לא רואה אותך, ענת. כולם מכירים את ענת, אבל בכל זאת. למאיר אמור שבארצות הברית. וכמובן, קנדה, סליחה. זה הכל אותו דבר שאמרת צפון. לא, אני יודעת שלא, אני יודעת שלא, סליחה, סליחה. לא להעליב את קנדה. וכמובן, קרמל ומתן. לכותבי המאמרים, יש חפיפה עם האורחים, ובכל זאת בחרתי להזכיר שוב את כולם. אני עושה את זה לפי סדר המאמרים. ג'וי ומתן, אריה דיין, עודי בשרת, אפרים דודי, עם תרומה חשובה של תירזה וייזל ורוני כהן. ראובן אברג'יל, שראיין אותו איתמר חריטן. לב גרינברג, מוחמד ברכה, תמי ברגר, יעל דמירל ומיכל שכטר כתבו את המאמר ביחד. אברהם עוז, ישי מינוחין, איבון דויץ', מאיר אמור, אהוד אנגיל, אמיר ההס, אריה דיין, חדווה יששכר, ג'וואד בולוס וכרמל קמינר. להוצאת הספר ואיכותו מגיעה תודה רבה לאנשים שעסקו בעיצוב שלו. ללאב הלוי על העיצוב הגרפי, למיכאל הקלי על עריכה בהתנדבות, ורוני כוכבי על עריכת הלשונית בהתנדבות, על התמונות שמספרות חלק חשוב של הספר, תודות למיכל בראור, וכן לארכיון השומר הצעיר בגבעת חביבה, בניהולו של דודו אמיתי ועזרתה של מיכל שרייבר. דודו, תודה. איפה אתה? לא רואים מכאן, אבל אולי אתם רואים. תודה לתיאטרון יפו על האירוח. ואני מסיימת בתודה גדולה במיוחד לאקטיביסטים של אז ושל היום, שחלק, כמו שרנן אמר, חלק חשוב שלהם נמצא כאן, שמובילים את ההתנגדות ופועלים לשינוי. תודה רבה. ותודה לרענן ולדוברים שהסכמתם להוביל את הערב. טוב, נתחיל עם הדוברת הראשונה, עם תאיר, תאיר קמינר. תאיר פעילה ממקימות מסרבות, רשת תמיכה בסרבנות פוליטית, סביב, גם סביב הסירוב שלך ב-2016, כולל ישיבה ארוכה בכלא. המקום של הסירוב בספר הזה הוא מקום בולט, בוודאי במאמר של ישי שעוסק ביש גבול, אבל לא פחות מזה, המקום של הגיוס והמקום של הצבא, כולל בחייו של נועם עצמו, שאלת המובן מאליו ואי המובן מאליו, ושאלת המקום של הצבא בחיים של חברי וחברות הזרם המאוד ישראלי ומאוד יהודי ברובו הגדול הזה, שליוותה אותם כל חייהם, וככל שהשנים חלפו סביב מלחמת לבנון, סביב האינתיפאדה הראשונה, השאלה הזאת הפכה להיות יותר ויותר ויותר פוליטית, ולמעשה הפכתם אותה ליותר ויותר פוליטית, מה שהוביל לדור הסרבנים שלנו ולדורות הסרבנים שלנו, גם בחייהם של נועם וסמדר עם הסירוב של כרמל ושל מתן ושל תאיר, וגם פוליטית. היום תאיר
סטודנטית לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטה העברית בירושלים, וחשוב לא פחות, עובדת בבית הספר הדו-לשני. שלום לכולן ולכולם. אז אני אתחיל בלהגיד שאני גם, אוקיי, שומעות, שומעים. אז אני, בנוסף לדברים האלה, אני אחיינית של נועם, שקודם כל מתגעגעת אליו ומרגישה בחסרונו העצום במשפחה שלנו. אבל כמו שרענן אמר, אני נמצאת פה כנציגת מסרבות. וכמו שאני מניחה ש... הרבה מכן יודעות, החיבור הזה הוא לא סתם קיים, ואני נכנסתי לכלא בעצם קצת יותר משנה אחרי שנועם נפטר, ולמרות שהאופציה לסרב זה משהו שתמיד היה בתודעה שלי, כשנועם נפטר אני הייתי בשנת שירות, שזה שנה שבמידה מסוימת לקחתי כדי לבחון את השאלה האם אני אתגייס לצבא. אז חוץ מהאבל המשפחתי שלנו, בשבילי השיבה של נועם, וגם ההזכרות שהיו בשנים האחרונות, הן היו... איזשהו מסע של היכרות עם הדודה האקטיביסט שלי, והזדמנות לשיחות עם הקהילה הרדיקלית שהקיפה אותו. ואני לא יודעת אם זה בגלל שהייתי קצת צעירה יותר, או והדברים האלה פחות עניינו אותי, או גם כי נועם היה אדם שקט, אני לא הכרתי לעומק את הפעילות הפוליטית הענפה של נועם. באמת, השיבה שלו הייתה שבוע שבו כל יום הגיעו אנשים, שהיום אני מבינה ש... הרבה מהם היו חלק מהשמאל העצמאי, שאלו זיכרונות וסיפרו סיפורים על הפעולות והתנועות שהם לקחו בהם חלק, וגם על נועם. וגם באופן יותר אישי, היו לי בשבעה המון שיחות על ההתלבטויות שהיו לי אז, על גיוס או סירוב, סירוב אפור או פומבי, ואני חושבת שאפילו בשבעה פגשתי פעם ראשונה את נועה לוי, שהיא פעילה, בתנועת הסירוב כבר הרבה מאוד שנים, והיא ליוותה אותי מהרגע שהחלטתי לסרב עד שהשתחררתי. אז ככה שנועם באיזושהי צורה גם כן ליווה אותי בסירוב שלי. וזה באמת קצת היה על החיבור האישי, ועכשיו אני אעבור לדבר על הספר, ואני באמת אגיד שממה שאני קראתי הוא מאוד מעניין, ואני ממליצה לכן לקרוא. והמאמר הראשון שאני קראתי הוא היה מאמר של ישי מנוחין על יש גבול, ועל הסיפור... שיש גבול במסרבות, אנחנו צוחקות לפעמים שמסרבות היא הבת של יש גבול או משהו כזה, ובאמת מסרבות נולדה כתוצאה מכנס שיש גבול ארגנו, וגם חברי יש גבול הם גם חברים ברשת מסרבות, והמאמר סוקר את הרעיון ואת ההקמה של יש גבול כתנועת מחאה פוליטית לשינוי חברתי. ואת האסטרטגיות שמדברות על תמיכה בסרבנים וקידום של חינוך ציבורי, ולהשתמש בסרבנות ככלי פוליטי על ידי דברור של הסרבנים. והאסטרטגיות האלה הן מאוד דומות לאסטרטגיות שמסרבות משתמשת בהן עד היום, כמובן עם התאמות ושינויים. אבל המשימה שאני קיבלתי היא לדבר על המסקנות שלנו מאז, ואני חושבת שאחד השינויים המשמעותיים שעברה תנועת הסירוב, קשור בשיפור בייצוג המגדרי של תנועת הסירוב כמובן. מסרבות לא סתם נקראת ככה, היא קמה אחרי תהליך של פמיניזציה של תנועת הסירוב, מה שמתחבר למאמר של איבון דויץ' בספר משמאל רדיקלי פמיניסטי לתנועת נשים. ואיבון מספרת בספר, היינו שותפות לדיונים ולעבודה הארגונית, אך ברובנו נשארנו מאחורי הקלעים. השיח הפוליטי וגבולותיו נקבעו בידי מנהיגות גברית, שבעיקר קולה נשמע בהפגנות, בכנסים, באירועים ציבוריים ובמסיבות עיתונאים. וגם בערך לפני 15 שנה, שני ורנר, שהיא מכותבות וחותמות מכתב השמיניסטים של 2001, היא מביעה קול דומה. היא אומרת, כשניסחנו את מכתב השמיניסטים הראשון שלנו, ניסחנו אותו יחד, סרבניות וסרבנים, היה לנו ברור שסירוב נשי זהה בחשיבותו לזה הגברי, ועל כן לא היינו מודעים למשמעות המכתב שיצרנו, שהציב סירוב של נשים וגברים באותו מישור. עם הזמן נוצר בי תסכול. התחלתי להרגיש שבתוך החממה שלנו, של השמיניסטים בפרט ושל השמאל הישראלי בכלל, יצרנו תמונת מראה לתופעות שנגדן אנו יוצאים. יצרנו מיליטריזציה של הסירוב. אבל לשמחתי אני יכולה להגיד שמאז הדברים בתחום הסירוב לפחות מאוד השתנו.
השם מסרבות נבחר לפני שהגל של הסרבניות של 2016, אז באיזשהו מקום הוא קצת היה כמו נבואה שהגשימה את עצמה, אבל אני חושבת שהדור שלנו של הסרבניות הוא לא רק גיבל את הבמה במלואה, אלא יכלנו בעצם להרחיב את השיח, שיח פמיניסטי שקושר את הדיכוי של העם הפלסטיני עם דיכוי נשים בכלל, ישראליות ופלסטיניות. אני חושבת שסרבנות נשית היא באה מנקודת מבט מערכתית יותר. כשגברים מסרבים הם עושים את זה מתוך מחשבה שאם הם התגייסו הם ישרתו ביחידה קרבית עם רובה, אבל כשנשים מסרבות הן מתנגדות למערכת ככלל, בלי להתמקד בסיטואציות הקרביות שעדיין מזוהות עם גברים. ובגלל זה אני חושבת שהסירוב הזה הוא יותר רדיקלי ואמיץ. ואני גם שמחה לספר שהמכתב של 2017 הוא כבר נקרא מכתב השמיניסטיות, אפילו שהוא היה מכתב של צעירים וצעירות יחד. עכשיו אני אעשה איזושהי קפיצה, כי למרות שבאתי לדבר על סרבנות, כשקראתי את המבוא של הספר שכתבו ג'וי ומתן, אז זה התחבר לי לכל מיני קבוצות אקטיביסטיות אחרות שאני לוקחת בהן חלק. במבוא הם מתארים, נותנים איזשהו תיאור והגדרה לאותו שמאל עצמאי. אני מצטטת, אולי הקו היחיד המאפיין אותו בבירור הוא עצמאותו. הן מאידיאולוגיה ההגמונית שעיצבה את החברה הישראלית, הציונות, והן מהאידיאולוגיה האופוזיציונית שנבנתה סביב נאמנות לקומוניזם בגרסתו הסובייטית. התיאורים שלהם באמת מאוד התחברו לי לסוג פעילות הפוליטית שבה אני לוקחת חלק היום, ואני רוצה לספר לכם על כמה מההתארגנויות האלה, וגם על השינויים שהם עברו. אז אני אתחיל בלספר על פרי ג'רוזלם, שזה קבוצה של אקטיביסטיות שהוקמה ב-2014, אחרי הרצח של מוחמד אבו חדר. הייתה אז בירושלים אווירה מאוד מתוחה ומפחידה אפילו, היה לינצ'ים ברחובות, וגם נוצר איזשהו ריק אחרי שקבוצת סולידריות שייח' ג'ראח חדלה מלהיות קבוצה מאורגנת, ואחר כך ב-2015 היה את מה שקראו אינתיפאדת הסכינים, ושוב התגובות בירושלים, הפעם מצד הרשויות היו מאוד קשות, בטונדות, מבצעים משטרתיים, מעצרי ילדים, ומזרח ירושלים מאוד סבלה בתקופה הזו. ואז קבוצת פרי ג'רוזלם התחילה ממש לפעול, והתחילו להיבנות קשרים עם תושבי מזרח ירושלים, והצורה שבה נעשה הקשר הזה היא חלק מהשינוי שעבר השמאל העצמאי לפי מה שאני מבינה. לפחות הקשרים שלנו כקבוצה של פעילים ופעילות ממערב ירושלים, שמתחברת לפעילים ממזרח ירושלים, הם בנויים על סולידריות והובלה פלסטינית ולא על שותפות שוויונית. בספר יש מאמר של לב גרינברג שקוראים לו היו הייתה פעם שותפות יהודית ערבית, ולב מספר שם על קמפוס ועל השותפות של אז. ואני חושבת שבאמת השיח שלנו היום הוא אחר. בעקבות היוזמות שלום המאכזבות אולי של שנות ה-90, הנקודת מוצא לשיתופי פעולה ישראלים פלסטינים היא שונה לחלוטין. אני כאקטיביסטית נכנסתי לשטח שבו מי שאולי בעבר היו יכולות להיות השותפות הטבעיות ביותר שלי, כנראה שהיום הם אולי לא ירצו לדבר עם ישראלים ולעשות תטביע, מה שנקרא נורמליזציה. השפה הפוליטית היא אחרת. כן מדובר על בני ובנות ברית, על אלייז, אבל ההנהגה צריכה להיות הנהגה של המדוכאים. כבר אי אפשר להתעלם מהיחסי כוחות האלה של כובש ונכבש, של מדכא ומדוכא. ובאמת פרי ג'רוזלם זו קבוצה שהיום מתחברת לכל מיני מאבקים בירושלים המזרחית, בין אם זה שייח' ג'ראח, סילואן ועיסאוויה, אבל היא תמיד פועלת בהובלה פלסטינית מקומית, והקבוצה שלנו מתחברת ומצטרפת. ואם ניקח את עיסאוויה כדוגמה, כי גם חשוב עכשיו לדבר על עיסאוויה, כי היא נתונה בחצי שנה האחרונה תחת מתקפה של המשטרה, אז הפעילות שלנו שם היא מתבססת על בניית קשר עם הקהילה. אני לא חושבת שהיה כל כך רגיל לשמוע עברית ברחובות עיסאוויה עד שלא התחילו המשמרות של פעילות שלנו בזמן הנוכחות המשטרתית, אבל הפעילות מנסה לשלב בין פעולות קונקרטיות כמו המשמרות בערב בשכונה וחיפוש אחרי נקודות לחיצות אצל מקבלי החלטות, יחד עם פעולה לחשיפה במערב העיר, אבל גם הן תמיד מתרחשות בתאום ובשיתוף ונוכחות של תושבי השכונה. והמאבקים האלה הם מאבקים משותפים, אבל הם לא מניחים שוויון כי אין שוויון.
וקבוצה נוספת ירושלמית שאני רוצה לדבר עליה, האימבלה, שזה קואופרטיב של השמאל הרדיקלי בירושלים, שמתפקד כבית קפה, והאימבלה הוקמה מתוך רצון לייצר מרחב פיזי עבור הקהילה, הקהילה השמאלית הירושלמית. הרעיון הוא באמת ליצור מרחב שיהווה בית עבור האקטיביסטיות, בית שהוא גם פוליטי וגם חברתי. מה שקרה בגלריית ברבור עם שוברים שתיקה היה חלק מהטריגר לייצר מרחב שהוא ציבורי, ושיהיה אפשר גם לדבר בו על פוליטיקה וגם שיהיה בו כיף. והאימבלה היא מניחה איחוד מאבקים. בשנים של השמאל העצמאי של אז, של שנות ה-60 עד ה-90, היה ההתחלה של הדיבור על מגדר ופמיניזם ועל מאבקים אזרחיים ועל החיבורים בין כל אלו לבין הכיבוש. אבל היום בכניסה לאימבלה כתוב שזה מרחב פמיניסטי, קווירי, רב לשוני, רב גילאי, נגד הכיבוש, טבעוני, ובאמת אין כמעט מאבק שלא נכלל שם, לא, זה מצחיק, אבל בשבילנו זה נקודת המוצא, זה ברור מאליו שהדברים האלה קשורים אחד בשני, ואני חושבת שזה כנראה בגלל שאנחנו גדלנו על הלקחים של השמאל העצמאי של אז, אצלנו נוסף העיסוק בזכויות בעלי חיים, ולאחרונה גם מחאת האקלים. עכשיו, עוד שתי קבוצות שאני רוצה להזכיר, קבוצה עצמאית, אולי אפילו אנרכיסטית, קבוצת המטופפות, שאתן אולי רואות בהפגנות, שהצטרפתי להם לאחרונה, הסמבות, שהיא גם חלק מקבוצה בינלאומית שנקראת ROR, Rhythm of Resistance, ואנחנו מתופפות במגוון הפגנות, כיבוש, אקלים, בצעדת השרמוטות, מצעדי זכויות של בעלי חיים וכולי. וקבוצה אחרונה, שהיא מיישמת את האיחוד מאבקים הזה, והיא גם מדברת ומתעסקת בשורש שלו, ובאמת אני חושבת אולי באופן הכי מובהק, זה המחנה האלטרנטיבי לנוער. שאגב, עכשיו שקראתי את הספר, גיליתי שנועם בתור נער היה בארגון שקוראים לו אלטרנטיבה, ארגון נוער, אז זה היה ככה נחמד לגלות. ואני חושבת שבאמת כל הארגונים האלה והשמאל העצמאי של היום, לפי איך שאני חווה אותו, מניח את הקשר בין המאבקים. אז לסיום אני אגיד שאני באמת מחכה להמשיך לקרוא את הספר, אבל אני חושבת שחשוב לקרוא אותו באווירה של למידה תוך הסתכלות קדימה, ולא בנוסטלגיה. אמרו את זה, אבל שזה לא נוסטלגיה. אני, כשקראתי כן, היו כמה דברים שהיו לי קצת בוקס בבטן, כי הרגשתי שכן דיברו על משהו, על תקווה, כמשהו שהיה ואיננו עוד, או אפילו דיברו על משהו שהשמאל העצמאי, שבדיעבד קל לומר שהשמאל העצמאי ניסה לעשות משהו שהוא בלתי אפשרי, ואני לא רוצה להאמין שזה בלתי אפשרי. אני חושבת שבמקרים מסוימים הדברים היום נראים יותר טוב, אבל בכל מקרה, התקווה זה מרכיב שהוא חשוב במאבק שלנו, ובגלל זה אנחנו לא יכולות לוותר עליה. תודה, תודה רבה. נמשיך עם הדובר הבא, עם אלי ביטן. כן? עיתונאי, מגיש תוכנית הרדיו הטובה ביותר שאתם לא מקשיבים לה ברשת מורשת כל בוקר שעה 8, באמת ממליץ. אם דיברנו על רפלקציה, על קריאה של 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 הספר, גדלנו במקומות מאוד שונים, אתה ואני, ועם זיכרונות ילדות מאוד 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 שונים. אני, כאשר ראיתי את עצמי ואת הוריי ואת הדור הקודם אישית שלי בכל עמוד בספר, חשבתי לא מעט על מה שקצת הספקנו לדבר לפני, ועל הקריאה שלך בספר, והשאלות החברתיות והסוציולוגיות והזהותיות שעולות כמעט מכל עמוד בספר, עם רפלקציה מאוד עמוקה ועם מודעות מאוד גדולה, אבל כאמור גם כתמונת מצב. ובהמון מובנים, כמו שאמרת באיזה רקע קצר לפני, שאתה גם תדבר על מה שלא כתוב כאן, וגם על מה שכן כתוב. באמת כבוד גדול להיות פה. אני לא הכרתי את נועם,
אני זוכר שהוא נפטר, זוכר את ההספדים. אני אומר, אני לא הכרתי את נועם, אני זוכר שהוא נפטר, אני זוכר את ההספדים, את הכתיבה עליו, אני מכיר את מתן, וגם קראתי את הספר וקראתי הרבה על נועם. מרגיש שאני מכיר אותו יותר. אני אמנם קורא בספר ולא קורא לא על ההורים שלי ולא על ההורים שלהם, ותכף נדבר על זה, אבל אני כן קורא בהחלט על מנהיגים פוליטיים ופעילים פוליטיים ומאבקים שהם לחלוטין מאבקים שהיום יום שלנו נוצר מתוכם. אני רוצה לקרוא מתוך רעיון שמירה הס נתנה, שעשה איתה אריה גולן, אריה דיין, סליחה. הכותרת היא לא הרחנו נכון את הנכלוליות הקולוניאליסטית. אז אני אקריא שני קטעים מתוכם, שני קטעים שאולי בזה אני אמשיך קצת את מה שאת עשית העיר, את הניסיון אולי לחיבור בין השמאל העצמאי, שפה כאילו נצר ב-93, למה שאנחנו אולי מכירים היום מהפעילות ומהדילמות. אז הם בתחילת הרעיון היא נשאלת על הבחירה לאיזה קבוצה פוליטית להצטרף אז בשנות ה-70, והיא אומרת, אז למה לא הצטרפתי למצפן תל אביב? מעבר לעניינים אישיותיים כמו טמפרמנט וכימיה, אני בטוחה שהיה להם תפקיד לא מבוטל באי הצטרפות לתנועות האלה. אני חושבת שדווקא בגלל שבאתי, בגלל שבאנו, אם לדבר גם על נועם, איזו כנסייה קומוניסטית, חששנו מהכנסייתיות שהייתה במצפנים, או לפחות מזה שאני ראיתי בהם. מבחינה תיאורטית יכולנו ללמוד מהם הרבה, אבל היום נראה לי שדווקא לא רצינו מקום שבו תמיד יש תשובות לכל דבר. היום אני מבינה שנועם ואני, מטבענו, אף פעם לא חשבנו שאנו יודעים הכל מראש. נכון יותר, ידענו שאנחנו לא יודעים הכל מראש. זה קשור גם לניתוח של המציאות הישראלית. בשנות ה-10 שלי, המוצא שאני שמעתי בדברים של המצפנים היה לפרק את מדינת ישראל, וזו כמובן וולגריזציה של הדברים. זו הייתה התורה שבעל פה, כמו שאני קלטתי אותה אצלי, אולי גם אצל נועם, זה תורגם כוויתור על החברה הישראלית, על עבודה ופעילות בתוך החברה הישראלית. אני קופץ קצת. הנה, אני חוזר אחר. טוב. בהמשך, אחרי שהיא מתארת את ההיסטוריה של השמאל העצמאי, אריה שואל אותה, אני חושב שבנקודה הזו, אחרי באמת, אולי אחרי הנקודה של התמיכה של חלקים בשמאל העצמאי באוסלו, וההתפכחות, ההבנה אולי שאוסלו היה איזשהו תהליך של הונאה, אני חושב שבנקודה הזו אנחנו יכולים לסגור את המעגל שפתחנו עם ההחלטה הפוליטית שלך ושל נועם בתחילת שנות ה-70. בחרתם באופציה של השמאל העצמאי על פני המפלגות הקומוניסטיות והשמאל הציוני. מה עושים היום? אמירה הזו שאלה שיכולה להישאל ושעונים עליה רק בקולקטיב. הנה הסבר לגעגועים שלי לחברות בקבוצה פוליטית שנפגשת בקביעות, לומדת יחד, מחלקת משימות, ושחבריה חולקים מסקנות ורשמים ומתווכחים, מסכימים ולא מסכימים. בשליפה מהמותן נגיד שאין תחליף למה שחשבנו תמיד בשמאל, באשר הוא שמאל, שיש לעשות, קודם כל לפעול בקרב אנשים, אם הוא בקרב קבוצות שכלפיהן המשטר מפעיל את עוינותו המבנית, שכירים שמוכרים את כוח עבודתם, זמנם ובריאותם בכל הענפים, פלסטינים משני עברי הקו הירוק, נשים ומזרחים, הכל בכל הצירופים האפשריים. לבוא אליהם לא כמי שנושא עמו את האמת האחת, אלא כדי להשתתף בניסיונות להשיג את זכויותיהם. גם אם עקב בצד אגודל, כנראה לא את כולן, וכדי ללמוד מהם ומהמאבק. אמירה ממשיכה ועושה את החיבור באמת למה שאולי נראה כמו השמאל העצמאי היום, צריך להגיד שעד נפילת הגוש, אז בשמאל העצמאי, ובאמת רוב הספר עוסק בכך, זו הייתה די בחירה בין שני מחנות, אחרי נפילת הגוש, וביותר מכך אחרי השקיעה אולי של ארגוני השלום ועליית זכויות האדם, השמאל העצמאי זה כמעט ברירת המחדל. זאת אומרת, אין מפלגה, בוודאי שאין שיתוף פעולה מפלגתי בינלאומי,
והרבה מאוד שמאלנים הם עצמאים לפי ההגדרה שהשמאל הם מכנה אותם, הם לא חלק מהממסד הציוני, אבל הם גם לא רואים את עצמם שותפים. ופה אולי אפשר להתייחס שנייה למינוח השמאל העצמאי ולשמאלני העצמאי, השמאלני שהוא עצמאי, אולי הוא בודד, אולי תלוש, הוא צריך להיות המצפון של עצמו, הוא צריך לקבל את ההכרעות הפוליטיות בעצמו, בסופו של דבר. עכשיו זה דבר שהוא קצת פרדוקסלי, בוודאי שהיום אנחנו יודעים שנקודת המוצא הפוליטית מניחה נקודת עיוורון, שאנחנו כל הזמן ברגע שמגיע לנו כוח אנחנו שואלים למה הגיע אלינו הכוח הזה, ממי הוא נגזל כשהוא הגיע אלינו, אבל דווקא אחרי כל השאלות הללו אנחנו לבד, השמאל אינדיבידואליסטי כזה, צריך לקבל את ההכרעות, צריך להיות המצפון והמצפן של עצמו, והקבוצות הפוליטיות הן מתקיימות בעיקר כקבוצות התנגדות, בעיקר כקבוצות פעילות, אבל כמעט אין להם את הבסיס המוסרי, את הסרגל המוסרי, וזו שאלה ששמאל עצמאי שואל את עצמו, ושמאל היום, ואני רוצה באמת פה להביא את הדוגמה, שהיא נהדרת מהספר, ואולי קצת נהדרת מהקורות של השמאל העצמאי, למרות שהיא לא, לדעתי, לא נהדרה בפועל. וזה שתי שאלות, שהן שאלות דומות, אבל הן שונות. שאלה אחת זה היחס והפעילות של השמאל העצמאי, ושל שמאל באופן כללי, לסוגיות דת ומדינה, סוגיות חופש דת בישראל. ושאלה השנייה היא שאלה שיתוף הפעולה עם החרדים, עם הממסד החרדי ועם החרדים עצמם. לפני שאני אדבר באמת על הקשר והשאלות, אני רוצה שנייה אחת לפרק את שני הנושאים הללו, שמדברים על סוגיות של חופש דת, שבישראל הם, בתקופת היישוב, אבל גם כמובן בשנות ה-50, הם פרצו, שאלות של כפייה דתית, פרצו דרך הציונים הכלליים, הגורמים הליברליים, הפכו להיות בסדר היום, ואם בשנות ה-70, ובוודאי ה-80 וה-90 הפכו להיות יותר ויותר דומיננטיות, עד סוף שנות ה-90 הפכו להיות התפוח האדמה הלוהט ביותר האזרחי, הסוגיה האזרחית הבוערת ביותר, ועד היום כמובן שחוץ מהסוגיות המדיניות, סוגיית הסכסוך והכיבוש, אז סוגיות של דת ומדינה וחופש דת עומדות על השולחן, שיש בהם, זה כותרת כללית לכמה סוגיות, חלק מהם זה סוגיות באמת, זה שאלות שהיו עסוקות בשאלות של ליברליות, של חופש, אם אנחנו מסתכלים על שאלות של פתיחת כבישים בשבת, פתיחת מרקולים, קניונים, קולנוע, שנוגעות לצרכנות לפעמים, שהם כן יש להם בסיס ליברלי, אולי אפילו תחבורה ציבורית בשבת, חלקן הם סוגיות שמאליות מובהקות, דיכוי של נשים, של להט"בים, שעושה שימוש במדינה, בכוחה של המדינה, סוגיות של שוויון שמונחות על השולחן, שלפעמים החרדים הם הגורם הדומיננטי בצד הרע של הסיפור, בצד המדכא, בצד המנשל, ויש את הסוגיות האוטונומיות של החרדים, שזה נגיד סוגיה שמאוד מעסיקה את המרכז הישראלי, סוגיית כפיית הגיוס, כפיית לימודי ליבה, האוטונומיה החרדית, כמה מאפשרים את זה ולא מאפשרים את זה בתוך אצל החרדים. זה הסוגיות שפחות או יותר מרכיבות את כל השאלות של חופש דת, שהם היו בשנות ה-70, נגיד, הם היו המנדט של שולמית אלוני, שהיא לא בדיוק בחבורה, אולי היא קו התפר בין הזה, בוודאי שאז היא לא הגדירה את עצמה כשמאל, גם לא הגיעה משם, לאט לאט הם כן היו חלק מאולי לא השמאל עצמו, אבל המעמד והחבורה ואנשים ששותפים למאבקים, שזה כן היה חלק מהעולם שלהם. הדבר השני זה השאלה איפה החרדים, מה החרדים צריך להגיד, זה גם קבוצה פוליטית גדולה בישראל, גם היום אפשר להגיד באופן מוחלט קבוצה ענייה בקרב היהודים בישראל, הקבוצה הכי ענייה, ואיפה הם בתוך המאבקים, צריך להגיד בשנות ה-70 וה-80 ואפילו ה-90, הם בעצמם ניהלו מאבק שלהם כנגד קור ההיתוך הישראלי, כנגד הניסיון אולי לפגוע בהם, בשמאל, בוודאי שלא בשמאל הפוליטי הנאבק לא היה התייחסות פומבית לכך, בוודאי שלא היו שיתופי פעולה, ובשאר צריך להגיד יש כמה התייחסויות, אני אגיד את זה בקצרה, יש את הממסד ששואף לשיתוף פעולה, הממסד השמאלי, אולי הציוני השמאלי,
ששואף לשיתוף פעולה פוליטי, אבל קצת מסתייג מהממסד הרבני, שאתה שמאל הליברלי, או הליברלים, שרק משנות ה-90 הם נחשבים שמאל, אחרי הדקונסטרוקציה של השמאל, הם, ברור שהם עומדים מול החרדים תמיד, תמיד הם והחרדים זה הקונפליקט, יש את השמאל הרב תרבותי, שהוא מקבל את החרדים, הוא רואה בחרדים קהילה שנפגעת אולי מהניאו-ליברליזם, מההגמוניה, ויש את השמאל המעמדי שלכאורה, מבחינת השמאל המעמדי, החרדים בסופו של דבר, עצמם, זו הקבוצה שנפגעת הכי הרבה בתוך הקבוצות היהודיות, למרות שזה נראה שהם חברים בממשלה, או שהעסקנים החרדים חברים בממשלה. וכשאנחנו שואלים את שאלת שיתוף הפעולה, עם החרדים, וכל קבוצה פוליטית שואלת את השאלות, ועם הפוליטיקאים החרדים, ועם הממסד החרדי, אנחנו שואלים פה שאלה ערכית שהיא סופר חשובה. עכשיו, כל עוד אין את הכוח, זאת אומרת, כל עוד מה שאנחנו עושים בעיקר זה התנגדות, אז השאלה הזו לא חשובה, אבל ברגע שמגיעים אל הכוח, צריך לשאול כמה לגיטימיות יש לשתף פעולה לצורך העניין עם ליצמן, שבידו אחת הוא חבר כנסת חרדי, בידו אחת הוא מנהל דיכוי משמעותי ומרכזי של חסידות גור כלפי נערים ונערות בחסידות הזו, וגם דרי וגפני זה לא שונה מהותית, אבל צריך לשתף איתם פעולה, אולי כדי להקים ממשלה שתנהל מסע ומתן כדי לסיים את הכיבוש, אולי צריך לשתף איתם פעולה, זה שאלות ערכיות חשובות, שצריך לומר שהשמאל העצמאי או הבודד או התלוש כשהוא צריך לקבל את ההחלטות הללו וגם להתקדם לשיתוף פעולה אמיתי והוא שואל את עצמו מי מקבל את ההחלטה ומי האדם בסופו של דבר הבודד הזה שיכול לקבל כזו הכרעה הוא מוצא את עצמו נבוך ואולי בודד מדי תודה רבה. אנחנו מיד נעבור לשמוע את לין חלוזין דוברת, מרצה וחוקרת במכון כהן באוניברסיטת תל אביב, פילוסופית, היסטוריונית, היסטוריה של המדע, של ידע, של מוסדות ידע, ובין היתר את חוקרת את האקדמיה בישראל. אני קראתי את הספר חלקו הגדול בקמפוס גבעת רם ליד מקום העבודה שלי וזה פילטר היסטורי על הנוף הכל כך מוכר לי כי נדמה שהקיום של הזרם הזה קשור קשר הדוק עם החיים הסטודנטיאליים של אותם שנים בפרק על שסי כשדודי אתה מסביר את ה התפרקות, אז גם השאלה של הקיום האוניברסיטאי והקיום הסטודנטיאלי, ושהיה כל כך חשוב שם. וזה מגיע לשיא בפעילות של קמפוס, בשני פרקים פה ובוועדים, גם ועד ביר זית וגם נגד המלחמה בלבנון, שהיו חלק משמעותי בחיים הסטודנטיאליים באותם שנים, ואולי גם נקודת ההשפעה. בשטח הגדולה ביותר. את ממקימות האקדמיה לשוויון, שאני אתן לך להציג, אבל גם באיזשהו דיאלוג ארוך עם ההיסטוריה הפוליטית באקדמיה, ארגון חברים שפועל לדמוקרטיזציה ושוויון באקדמיה בישראל. תודה רבה, רנן. אני אתחיל מזה שלא הכרתי את נועם, אבל קרה משהו מוזר, כי כששמעתי שנועם נפטר, אז מיד התמונה שלו מאוד בהירה עלתה בפניי, והבנתי שזה האיש שהיה שם תמיד, בכל הפעולות שהשתתפתי בהן, בעשור הראשון של האקטיביזם שלי, אלה הפנים שראיתי בכל משמרות המחאה, בכל הפעולות. והבנתי שבעצם אני יודעת מי זה, מאוחר מדי, אבל אז כמובן שאני מצרה על כך מאוד. בעת הקריאה של הספר בהחלט חשתי שאני מכירה אותו יותר.
ובכלל אני רוצה לברך על הספר הזה, שאני באמת חושבת שהוא תרומה נפלאה לתיעוד, למחשבה על השמאל בישראל, מה שקראתם השמאל העצמאי. אני אסתייג קצת ברוח דבריו של אלי, אף שהיו מרומזים, אני אנסה להיות פחות מרומזת, מהדזיגנציה הזאת, אולי לא כל כך מהשם, או אולי ממה שהוא אומר. אז אני מקווה שאני אגיע לזה לקראת הסוף. אני רוצה אבל להתחיל באמת ממחשבה על האקטיביזם באקדמיה. אני חושבת שהרבה פעמים כשאנחנו חושבים על אקטיביזם באקדמיה, אנחנו חושבים עליו כמו על אקטיביזם בכל זירה אחרת שאנחנו נקלעים אליה בחברה האזרחית. זה יכול להיות במפעל, בחברת ההייטק, או בוועד ההורים לצורך העניין. זה אפשרי, זה בהחלט אפשרי, ואין גם סיבה לא לחשוב באופן כזה. אבל אולי זה קצת חבל, במובן שבו מחשבה על אקטיביזם באקדמיה היא מאפשרת לנו לחשוב על פרקסיס, על המקום שבו תיאוריה נפגשת עם פרקטיקה, ואיזה תיאוריה נפגשת עם פרקטיקה, זאת אומרת עם איזה תיאוריה אנחנו ניגשים לפרקטיקה, לפעמים ללא משים, כן? אז זו התיאוריה שמנהלת אותנו, ולפעמים אולי גם כדאי לשאול עם איזה תיאוריה אנחנו רוצים ללכת לעשות פרקטיקה פוליטית, בשביל לחשוב כראוי, בשביל לפעול כראוי, כדי כמובן להביא לקיצו את המשטר הצבאי, לקדם שוויון ודמוקרטיזציה במקום הזה. אני חושבת שזאת שאלה שאנחנו לא מספיק חושבים עליה, איזה תיאוריה מנהלת אותנו באיזשהו מובן. והשאלות מהסדר הזה כמובן גם מחזירות בדרך של רפלקציה, והפעם במובן של השתקפות, שאלות מסדר אחר, מי אנחנו, מאיפה באנו, אנה אנו הולכים, כן? מה ההיסטוריה שלנו, אינטלקטואליות ואינטלקטואלים היום, שפעילים בשמאל, לאו דווקא באקדמיה כמובן, אבל מהי ההיסטוריה הקצרה של פרקסיס שמאלי בזירה האקדמית בישראל? ופה אני לא יודעת, לב גרינברג נמצא, אני פשוט לא רואה כלום, אז אני, אוקיי. אז אני אטפל למאמר שלו בקטע טוב, כן? הוא כתב באסופה, כפי שכבר הזכירו, על הימים הראשונים של קמפוס, קבוצת הפעילות באוניברסיטה העברית, והוא בחר להדגיש את חלקם של הסטודנטים הדרום-אמריקאים בהקמה של התנועה. אז אם אני שואלת היום מה ההיסטוריה שלנו של ארגון כמו אקדמיה לשוויון, שאני אולי אגיד עליו כמה מילים אחר כך, אבל בכלל של אינטלקטואליות ושל אינטלקטואלים באקדמיה, של אנשים שרוצים גם לקחת את האחריות הזאת לחשוב מה התיאוריה שמנהלת אותנו, כי תיאוריה מנהלת אותנו גם כשאנחנו בחברת הייטק, אוקיי? התיאוריה מנהלת, או יש, אנחנו מקיימים איזשהו קשר איתה תמיד, אבל אני חושבת שבאמת להיות אינטלקטואל, או אחד הדברים שאני יכולה לחשוב עליהם, זה לקחת את האחריות הזו לחשוב מה הפרקסיס שלנו, מה המפגש הזה בין תיאוריה ופרקטיקה, וגם איך אנחנו יכולים להתערב בו. אז לב כותב כך, קמפוס התחילה דווקא מאנשים לא שורשיים, הוא אומר את זה בניגוד לנועם, אנשים לא שורשיים, כמוני, הוא כותב, עולים חדשים, בעיקר מדרום אמריקה וגם ממדינות אחרות. לב לא מדבר על הפוליטיקה של האנשים האלה, עם איזה בגאז' תיאורטי, פוליטי, הם הגיעו לכאן, עם איזה פרקסיס, עם איזה חיבור ספציפי בין תיאוריה ופרקטיקה, איזה תיאוריה, איזה פרקטיקות, אז אין לי מחקר נגיש, כמו שהוא בעצמו כותב, השאלות בכלל על החלקם של העולים מדרום אמריקה, של האנשים שהגיעו לפה, אני קשה לי קצת להגיד עולים, אבל זה ככה הוא כותב. אז אין לנו מחקר, אז אני לא יודעת מה התשובה, אבל בואו ננחש, אוקיי, ניחוש שנראה לי קצת זהיר,
שאנשים האלה הגיעו גם עם מטען אינטלקטואלי, ואולי גם עם ניסיון פוליטי קונקרטי בתנועות השמאל הדרום אמריקאיות. זאת אומרת, הם הגיעו עם רקע בתנועות מרקסיסטיות, שהן מהפכניות באוריינטציה שלהם. אולי היה להם גם ניסיון בפעילות, אולי אוריינטציה יותר אנרכיסטית, אולי מסורת סינדיקליסטית של אותו חסטיון. סליחה? לא, בסדר, אבל... אוקיי, גם מפרקטיקות, גם, כן, זאת שאלה גדולה עכשיו, מה אפשר בכלל להתייחס עליו בתוך הפרקטיקות הסוציאליסטיות, בתוך הציונות, כאיזשהו פרקסי שבכלל אפשר לשמר אותו, אוקיי? זאת שאלה גדולה ואני אשמח אם היא תעלה בדיון, אני לא אתייחס אליה עכשיו כי היא גדולה מדי. לא, אני שמחה שזה מעורר דווקא, אוקיי? רעש. אבל... וגם אנשים אחרים שהגיעו לכאן, אוקיי? אנשים שגדלו בקומוניזם בעיראק, אנשים שהגיעו לכאן ממקומות אחרים, אוקיי? עם בגאז' תרבותי ופוליטי שקושר בין תיאוריה ופרקטיקה, שיש לה אופק פוליטי מסוים. עכשיו, כשאני מדברת על אופק פוליטי, אני לא מדברת רק על... מטרות קונקרטיות. אני מדברת על עולם שבו הדברים האלה נמצאים. אז לב לא אומר אם הם הכירו את המילה קאדרים או לא, אבל הוא כן מדבר על סוכנות. הוא מדבר על, וכשהוא מדבר על סוכנות, הוא מגדיר אותה האמונה של בני האדם שאפשר לנצח. אז אני אוסיף יותר מזה. אנשים שהגיעו מפרקסיס כזה, מחיים בתוך הקשר של תיאוריה מרקסיסטית או טרוצקיסטית או פרודוניסטית, אוקיי? הפרקטיקות שלהם היו מכוונות לאופק פוליטי, פוליטי, לא מוסרי, אוקיי? העניין לא היה להשיג הישגים בתחום של המוסר וגם לא בתחום של החיים הראויים בו נקרא לזה, אוקיי? על איך ראוי לחיות. העניין היה להשיג הישגים פוליטיים במובן של להציב מטרות פוליטיות שלקראת ההשגה שלהם בונים מוסדות, מרחיבים שורות, מבקשים לצרף עוד אנשים, בונים קאדרים כאמור, עושים פוליטיזציה, אתם זוכרים את המילה הזאת עדיין? אני מניחה שהקהל פה זוכר עדיין, אני לא מדברת אלינו, מי שהתחיל את האקטיביזם שלו בשנות ה-2000. עובדים לקראת בריתות עם כוחות פוליטיים אחרים, אוקיי? או בשפתו של לב, האמונה של בני אדם שאפשר לנצח. אז אני לא רוצה להישאר במישור של אמונה, אני רוצה לדבר על אופק פוליטי או על פרקסיס, על יחסים שהם יחסים שלובים בין תיאוריה ופרקטיקה. ואני חושבת שגם אצלנו יש יחסים שלובים בין תיאוריה ופרקטיקה, אני לא בטוחה שהיחסים האלה כל כך מחמיאים לנו. אני מדברת על ה... עליי, על אנשים אולי גם יותר צעירים ממני, אני לא, אני תמיד מקווה שהם טובים יותר מאיתנו, אבל אני לא יודעת, כשאני מסתכלת על התיאוריות שאיתם אנחנו עובדים. אז תיאוריות שאני בעצמי חלק מהם, זאת אומרת, גם הביקורת שלי היא על משהו שהוא חלק מהעולם שלי, אבל מה זה התיאוריות שאני מגיעה איתם, או שהמיליה שלי מגיעה מהם, ויש פה כמה מחברותיי. פמיניזם רדיקלי, שחור, מזרחי, פוקו, פוקו, שוב פוקו, דלז, דרידה, אוקיי? זה לא מגיע קומפלט עם פרקסיס מהפכני, בשביל להגיד את זה בצורה עדינה, אוקיי? אז אני שואלת את השאלה, עם מה זה כן מגיע, אוקיי? כמה שאלות, אני חושבת, חשובות שעולות מהספר, ובפרט מהמאמר הזה של לב, אבל גם ממאמרים אחרים, אוקיי? שאלה ראשונה היא שאלה של המוסדות, אוקיי? איזה מוסדות יש שמכוונים למטרות? כי אם יש לי ועדת קישוט, אוקיי? או, או ועדה שעושה את הכיבוד או מארגנת את הישיבה הבאה, אז יהיה קצת קשה ללכת עם זה, לא מדברת אפילו על מהפכה, אבל אפילו על איזשהו שינוי משטרי קטן, אוקיי? אז... השאלה של המוסדות, ואני באמת, אני שואלת, וביחס לדזיגנציה הזאת של שמאל עצמאי, אוקיי? עם איזה מוסדות זה עובד? אז אין יותר מפלגות, אין את המפלגה הקומוניסטית ואין את המפלגות הציוניות. מה? עופר? מה?
לא, אני מתכוונת בתוך, סליחה, ההגדרה של השמאל העצמאי בספר היא פעילות שהיא נמצאת מחוץ למפלגה, אוקיי? זה ההגדרה של הספר, זה לא... עכשיו, אני חושבת שאתם צודקים, זאת אומרת, זה באמת מה שקורה. אני רק רוצה לשאול אם זה, אם הרגע הזה, שהוא הרגע שמתואר בספר, הוא לא איזשהו רגע של מפנה, שזה בעצם... זה בעצם הדור ש... אני אומרת את זה מאוד בזהירות, זה לא נושא שאני חקרתי אותו, אבל אני חושבת שאחרי שנות ה-80 יהיה קשה לחשוב על כוח פוליטי משמעותי שגדל, התחנך, כמו נועם וחברים שבוודאי נמצאים פה, בתוך פרקסיס שהוא פרקסיס אחד מהשורה הזאת, אוקיי? מרקסיסטי או טרוצקיסטי או פרודוניסטי או משהו מהמשפחה של האופק המהפכני. אני לא חושבת שהיום אנחנו יכולים לדבר בתנועות האלה על פרקסיס כזה, ואולי זה איזשהו רגע של פליפ כזה, של זה עדיין שם, כמו שלב מתאר גם, כשהוא מתאר את הסטודנטים הדרום האמריקאים, הוא בהחלט מתאר משהו מהמשפחה של הקשר הזה בין תיאוריה לפרקטיקה, אבל רגע אחרי זה זה כבר לא יהיה. ואני רוצה לשאול, זאת אומרת, זה לא... התיאוריות שאנחנו מסתובבים איתם זה לא תורה משמיים, בכל המובנים, אוקיי? אני רוצה לשאול על מה אנחנו, לאן אנחנו הולכים עם זה, אוקיי? לאן אנחנו הולכים עם השאלה של המוסדות, לאן אנחנו הולכים עם השאלה של האופק הפוליטי שלנו במובן הרחב של המילה, ולאן אנחנו הולכים עם גם עם המטרות הפוליטיות הקונקרטיות. אני חושבת שאלה שאלות שלפחות את אצלי עולות מאוד חזק גם מהמבט על הדור הזה שבעיניי זה יותר טוב ממה שיש לנו עכשיו, אוקיי? בוא נגיד את זה ככה. לגבי מה שקורה היום באקדמיה ומה שאנחנו קצת מנסים לעשות באקדמיה לשוויון, אני חושבת שקודם כל הדבר המרכזי שאנחנו מנסים לעשות, וזה כן ברוח הדברים שאמרתי, זה קודם כל לבנות את המוסד מחדש של החברות בתנועה פוליטית. זה ארגון שהוא ארגון חברים, והוא לא בנוי רק על האקטיביזם שלי היום או מחר, או של חברה היום או מחר, אלא באמת על הרעיון שאנחנו גם נגבש איזושהי תודעה, שהיא תודעה שתבנה מוסדות פוליטיים לטווח ארוך. אני חושבת שאנחנו בראשית הדרך, אני חושבת שיש לנו הרבה מחשבה לעשות גם על התיאוריות שאנחנו עובדים איתן, אבל זאת הזווית שאני חושבת שיכול להיות מעניין בשביל עבודה בתוך האקדמיה, לפעול מתוכה, לקחת את האחריות הזאת, לחשוב, ואני חושבת שזה לא, זאת אומרת, מניסיון שלי, זה לא קל לממש אותה, אני חושבת שהיא דחופה, אני חושבת שזו קריאה מאוד דחופה בהן. תודה. אני אקשר לדובר הבא ואחרון בין הדברים. אני רוצה, חדווה יששכר מזכירה את זה פה בספר, שהספר הזה יש לו עוד היסטוריה, וזה ההיסטוריה של ארכיון השמאל הישראלי, הארכיון של דפנה ורובן, אתם כתבתם המון, באמת, אני יש לי סטייה קצרה, קטנה של לקרוא את כל מה שהוצאתם בכל הארגונים האלה, וכמות התיאוריה שהקבוצה הקטנה והקבוצות הקטנות האלה עשתה פוליטיקה חושבת ורלוונטית וישראלית מאוד ומקומית מאוד, והדברים האלה נגישים לשמחתנו, העבודה שהמשפחה עשתה שנמצאת באינטרנט וארכיונים שהולכים ונפתחים, וגם שחושפים גם את המקום הארגוני וגם את המקום האידיאולוגי הבאמת מעמיק וחושב וחכם שחסר לי מאוד היום. אז באמת המקום הזה הוא מקום שחי בזמן אמת. הספר נפתח בפרק הראשון אחרי הקדמה בעיסוק בשאלה הפרלמנטרית והשמאל העצמאי והחזית הפרלמנטרית, אולי קצת בהפתעה, אולי באמת הוא נפתח במקום שהשמאל העצמאי
לא הגיע לביטוי מובהק בו, וזה הזווית הפרלמנטרית. ואריה, במאמר, אם אמרנו שהשם השמאל העצמאי הומצא בשביל האסופה ובשביל זה, בשלב מסוים אריה ויתרת לחלוטין על השם הזה והתחלת לקרוא זה השמאל הקטן לאורך הספר. ואולי באמת העיסוק בזווית הפרלמנטרית מוביל לזה שהספר נפתח במילים, כמעט המשפט הראשון, שהשמאל הקטן השולי וחסר ההשפעה של ממש על התהליכים המדיניים בישראל. אולי באמת כי הזווית הפרלמנטרית זה המקום שבו למספר ולהשפעה יש את המקום הכי מיידי והכי מהיר והכי בולט שיש. בסופו של דבר זה מצביעים, זה מנדטים, זה חברי כנסת וכך הלאה. ואני חושב שטוב עשיתם שפתחתם עם השאלה הזאת בגלל המקום של השמאל העצמאי בתוך חדש ובתוך הנקודה של החיבור, היציאה של המפלגה הקומוניסטית לחזית. יש פה גם את סיפור הקמת החזית שכתב עבודה בשרת והקו הישיר שיש בין הסיפור שם אליך, חבר הכנסת איימן עודה, יושב ראש חדש, יושב ראש הרשימה המשותפת, אופר, זה שמעתי נכון? גם אופר כאן, אז יש עוד נציג של החזית בכנסת היום. טוב, תודה רבה, ערב טוב, חברים וחברות, משפחת קמינר היקרה מאוד מאוד מאוד. אני רוצה לשתף אתכם בחולשה אנושית, החולשה האנושית שלי אני. משפחת קמינר הצליחה לבלבל אותי עוד הפעם. והשמאל העצמאי הזה תמיד הצליח לבלבל אותנו, אנחנו השמאל הקלאסי, בכל מיני תחנות. אני זוכר את ראובן היקר, היינו שותפים ביחד, חברי מזכירות חדש, במשך 10 שנים, ותמיד היה לו קול ייחודי, ולא הצלחת לעקוב אחרי העמדה, האם היא תהיה בכיוון הזה או אחר, שמאל עצמאי למהדרין. והפעם, למה אני אומר שהצלחתם לבלבל אותי? כי אני יודע מה זה הזכרה, מה זה הזכרה. אזכרה כלומר לדבר על נועם, ואני הכרתי את נועם, אבל ג'וואד מנהל הלשכה שלי תמיד אמר לי שהם מבקשים לדבר על בניית חדש בשנת 76 ועל הבריתות, לכן אני אכן התבלבלתי. אבל בכל זאת אני חושב שהדבר הכי חשוב זה להמשיך את דרכו של נועם קמינר, זה הדבר הכי חשוב, וגם באומץ פתיחת אופקים ולחשוב גם על בריתות. בן אדם שהיה גם בקמפוס, גם בשאסי, גם בתעיו שהייתי איתו, אני מכיר אותו משם בצורה הכי קרובה, ולחשוב על הזמן הזה ואיך להמשיך את הדרך הזו בדיאלקטיקה, בפתיחות, ממש אני מתכוון למילה הזו, באומץ. אחד הדברים שהם פחות אמיצים, זה היה אמיץ מאוד לפני 5 שנים, עכשיו זה נתפס כפחות אמיץ, שזה הקמת הרשימה המשותפת, שאנחנו כנראה שנמצאים ביום האחרון לכנסת. ואני אגיד לכם השוואה שלא כולכם תאהבו אותה, אין סיכוי לממשלת שמאל צרה, לכן אני מעדיף בחירות, כי אם לא ממשלת שמאל צרה אז זו ממשלה בראשות ביבי, אז אני מעדיף בחירות. ואתם בטוחים שאנחנו סובלים מהבחירות יותר מכל בן אדם אחר, אנחנו יותר רחוקים מהמשפחה, אנחנו מבחינתנו זה להיות ברחובות, וגם עכשיו בחורף זה למספר חודשים,
אבל להיות נאמן אמיתי לציבור, כלומר לבחור בבחירות, בוודאי לא בממשלה בראשות בנימין נתניהו. לכן מחר אנחנו נצביע בעד פיזור הכנסת וללכת לבחירות, ויש אופק לשנות את המצב הנוכחי. חברים, אנחנו נשמר את הרשימה המשותפת לבחירות הבאות עם כל מרכיביה ללא יוצא מן הכלל. לא נעשה את הטעות שעשינו בחודש אפריל בבחירות שהיו לפני, ואנחנו לא רק ששואפים, אנחנו נגיע ל-15 מנדטים בתחילת חודש מרץ הקרוב. הרשימה המשותפת מראה לנו שהיא לבדה לא מספיקה בשביל להגיע לשינוי האמיתי במדינת ישראל. ואם דובר הרבה על חשיבות אחדות האוכלוסייה הערבית יחד עם יהודים דמוקרטים לרבות קומוניסטים, דווקא הניסיון של הרשימה המשותפת הברית הזו מראה לנו שזה צעד בכיוון הנכון, אבל בוודאי לא מספיק. כי אם כשקיבלנו 3 ו-4 מנדטים ואמרנו צריך לאחד את האוכלוסייה הערבית יחד עם כוחות דמוקרטיה אמיתיים בקרב הציבור היהודי, דווקא הרשימה המשותפת מראה שאכן אנחנו התחזקנו, אבל זה בוודאי לא מספיק בשביל לעשות את השינוי העמוק במדינת ישראל. כשדיברתי על אומץ, אני מתכוון לדברים שאני רוצה לדבר עליהם עכשיו. אנחנו צריכים לבנות שני קווים. קו אחד הוא קו השמאל האמיתי, המתנגד גם להגמוניה הציונית. בדיוק כך. אבל צריך לבנות עוד קו אחר, שרואה מהו הדבר העיקרי עכשיו, סיום הכיבוש. אז עם כל הכוחות שהם מתנגדים לכיבוש, שהם גם כוחות ציוניים, לבנות ברית יחד איתם למען המטרה הנעלה החשובה מכל, שהיא כן סיום הכיבוש. אני מדבר, חברים, בתפיסה של אינטרסים משותפים, כי אם זה השלום, אם זה הדמוקרטיה, אם זה השוויון לכולנו, אם זה הצדק החברתי, אנחנו חייבים למצוא את הקבוצות שאנחנו לא מסכימים, לא ב-100% ולא ב-90% ואפילו לא ב-80%, ולהגיד יש לנו אינטרס משותף לבנות את חברת הצדק החברתי פה בתוך מדינת ישראל. אני אגיד עוד מילה ואשתמש בכמה דוגמאות מהחודשים האחרונים. נפגשתי עם קבוצה של אנשים בעלי מוגבלות. כמה חשוב שאנחנו, האזרחים הערבים, היהודים הדמוקרטיים האמיתיים, להיות בני ברית יחד איתם. ההפגנות של האתיופים, אותו דבר בדיוק. דיברת על דתיים ולהטאבים, בוודאי גם הלהטאבים, בוודאי קבוצות של חרדים שהם מופלים לרעה ועניים. איך אפשר לחבר בין כל הקבוצות הללו? אני רוצה להפשיט את זה, להראות דמיון פשוט לגבי הסוגיה הזו. אתמול אני וחברים שלי בלשכה ראינו National Geographic, איך האריה קופץ אחרי עדר שלם וכולם בורחים, כולם בורחים לכל כיוון עד שהוא תופס אחד מהם. בא יום אחרי והוא רץ אחריהם, כולם בורחים עד שהוא תופס עוד אחד מהם. ואנחנו בלשכה אומרים, אבל למה הם לא מתאחדים? רק שיתאחדו, רק שיהיו ביחד נגדו והם יצליחו. ואני אומר לכם, כמה שזה פשוט, כמה שזה צודק, וכנראה שגם אנחנו לא מצליחים. ואני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות. השתתפתי בהפגנה של האתיופים. באו 5 דקות, זה הרבה זמן.
השתתפתי בהפגנה של האתיופים, אז כמה אנשים מהציבור שלי אמרו לי, אבל אתה מבין שאנחנו שונים, אנחנו אחרים, אנחנו ערבים במדינה יהודית והם יהודים. אתה מבין שהם חלק מהעלייה ציונית, והם לקחו את מקומנו. זו דוגמה להפרדה בין שתי קבוצות מוחלשות. דוגמה אחרת, ההפגנה שהייתה פה בתל אביב לפני 5 חודשים נגד השחיתות של ביבי, שהשתתפו בה מפלגות האופוזיציה. האם זה קל לי אני להשתתף יחד עם יעלון והאחרים בהפגנה נגד שחיתות בנימין נתניהו? זה קשה מאוד מבחינתי. אבל אני אומר לכם שתמיד צריך להסתכל על העיקר. מה העיקר עכשיו? להפיל את ממשלת הימין בראשות בנימין נתניהו. זה הדבר הכי חשוב עכשיו, ועל זה משלמים מחיר מסוים. הדוגמה השלישית, ההמלצה שלנו על גנץ. מה זה דבר קל? בחודש אפריל בהפגנות התחיל את מסע הבחירות שלו עם המספרים 1-2-3 עד 1400 האנשים שנהרגו בעזה. אני אומר לכם, דבר כזה צריך, כשהעם הפלסטיני ישתחרר מהכיבוש ויבנו את המוזיאון של הכיבוש, צריך לשים את הפרסום הזה, צריך לשים אותו שם במוזיאון של הכיבוש, כמה שהכיבוש אכזרי. אבל בכל זאת לראות את העיקר עכשיו. אני מדבר על אומץ ועל ראייה מאוד מאוד חדה, ברורה, להסתכל אל העיקר ולדעת לבנות בריתות בשביל לקדם, כי העיקר זה לא רק לדבר על ערכים, אלא לממש את הערכים במציאות, אלא לראות שאנחנו מקדמים את הסוגיות הגדולות, כלומר השלום, כן השלום, השוויון, הדמוקרטיה והצדק החברתי. חברים, אנחנו נרוץ ברשימה משותפת לבחירות הבאות עם שאיפה מציאותית להגיע ל-15 מנדטים. אבל אני אומר לכם, בשביל לעשות את הצעד האמיץ, בשביל לחיות בחברה טובה לכולנו, חייבים להיות, לבנות את הבריתות של האמיצים בשביל לקדם את הערכים, להיות תהרנים עם עמדות הכי נכונות בעולם ומשפיעים על עוד 1-2% מהחברה הישראלית. אני חושב שאנחנו כולנו צריכים לחפש באומץ איך לשנות את המציאות. אחד הפילוסופים הגדולים זה מרקס, אמר שכל הפילוסופים באו להסביר את העולם, ואנחנו רוצים לשנות את העולם, לשנות את המציאות שלנו. אני מסיים בקושי מסוים גם בקרב הציבור שלי. למשל, האם הכיוון שלך מהווה ישראליזציה מסוימת? ואני אומר לציבור שלנו שאנחנו אחרי 71 שנים בתוך מדינת ישראל, אנחנו עם התרבות המפוארת שלנו כערבים, עם השפה הכל כך יפה שלנו. אני כל כך אוהב את השירה הערבית, את המוזיקה הערבית, את התרבות הערבית. אני חי בקרב עמי, מהמקום הבטוח הזה. אני כן רוצה לבנות בריתות, וכן יחד עם אחרים לשנות את המציאות. אם אנחנו רוצים להיות אמינים לחיים ולמאבק של נועם קמינר, אנחנו חייבים לשנות את המציאות הזו למען חברה שוויונית, של צדק חברתי, של דמוקרטיה, של שוויון, ולהביא את השלום. כך אנחנו נמשיך בדרכו של נועם. תודה. תודה רבה. אני אבקש שהפוקוס יתחלק עכשיו בין הבמה לקהל מבחינת תאורה,
שנוכל לראות מה שקורה. שלום, אתם כאן. שלום, יוסי זעירה. אני רוצה שתי נקודות שעלו פה מהדיון שאני רוצה להתייחס. קודם כל, הנקודה של אבי ביטן. אלי. אלי ביטן, סליחה. אני כבר בגיל שלשכוח שמות זה מותר. על העניין הזה של ההבחנה בין שמאל וליברלים. או יותר נכון, מבחינת הבדידות והשייכות לקהילה. אם אני לוקח כליברל אולי הכי קיצוני בימינו, שמבטא בצורה הכי זכה את הליברליות של האינדיבידואל עד הסוף, שזה רוגל אלפר בארץ, אז אני חושב שאנחנו צריכים להיות מאוד מאוד בקוטב ההפוך. להיות בעד קהילה, בעד קבוצות שמחזקות אחד את השני, שעושות דברים ביחד, וזה חלק מהמהות שלנו. במובן מסוים להיות קצת ביביסטים, לא נורא. אם זה בעד מישהו נכון. זה נקודה אחת. הנקודה השנייה היא עלתה מההגדרה של השמאל העצמאי כשמאל שהוא באופן מובהק לא חלק מההגמוניה הציונית, אבל מצד שני גם לא חלק מהתנועה הקומוניסטית. ופה קודם כל צריך לתקן קצת העובדות, כי תנועות כמו קמפוס וכולי היו קואליציה של אנשים שהיו שייכים גם למוקד, גם לשלי, גם לחדש, ואפילו גם למרץ. נמרוד אלוני היה פעיל חשוב בקמפוס, בירושלים לפחות. אבל אני חושב שצריך גם לעשות חושבים מחדש על היחס למפלגה הקומוניסטית. זה קל מאוד להיות אינטלקטואל נאור ולהגיד שאני שונא דיקטטורה ושאני לא אוהב את מה שהם עשו וכולי וכולי, אבל מפלגות קומוניסטיות התמודדו עם עולם שבו הצד השני מפעיל הרבה כוח וצריך לחשוב על הנושא הזה. אני לא רוצה להיכנס פה יותר מדי, אבל אני חושב שאנחנו צריכים לחזק את הברית עם המפלגה הקומוניסטית, לא רק בגלל שהיא חשובה ושהיא מייצגת הרבה ציבורים חשובים בארץ, אלא גם בגלל שהסיפור שלה הוא יותר מורכב מכפי שהוא נראה. איך אני אומר, צריך לעשות חושבים מחדש גם על ג'ורג' אורוול. טוב, למי שלא זוכר אותי, אני יני נבו, ואני רוצה להעיר משהו על קמפוס, שבו אני השתתפתי מימיו הראשונים, יחד עם האנשים שהוזכרו פה, גם דודי מחלב, כן, גם לב שהוזכר פה, ודאי נועם קמינר, וגם ראובן. אני עוד לא ראיתי את ראובן היום, אבל כולנו היינו שם ביחד. אני רוצה לומר משהו על קמפוס, נרמז בחלק מהדברים גם של לין וגם של איימן, אבל אני חושב שצריך להגיד אותו בצורה יותר חדה, והוא שקמפוס בעצם הותיר לחברה הישראלית סימן שאלה, לא שום סימן קריאה ברור. וכוונתי לומר שבתוך קמפוס, בתוך המסגרת הסטודנטיאלית והאוניברסיטאית, התאפשר משהו שמאז ועד היום לא התאפשר בחברה הישראלית, והוא שיתוף פעולה בין יהודים וערבים, שיתוף פעולה פוליטי בין יהודים וערבים שעמדו בחזית אחת באותם הפגנות, שטווח על ידי שיתוף פעולה, וזה מה שהיה בלתי אפשרי מאז ועד היום, בין מפלגות ציוניות ולא ציוניות, בין השמאל הציוני, יוסי הזכיר אותו, מוקד, שלי ושאר הגופים, ובין רק החדש והמורשת השמאלית הזאת. מאז קמפוס ועד היום לא קיימת אופציה לשיתוף פעולה פוליטי, ממשי, גלוי, פרלמנטרי, בין השמאל הציוני והשמאל הלא ציוני, וזה חסר שצריך לשים את האצבע עליו. בין אם בבריתות כמו שאיימן הציע, ובין אם במסגרת פרלמנטרית משותפת, העובדה
שבשני הצדדים, גם הצד הציוני של השמאל הציוני וגם הצד הלא ציוני, הקומוניסטי, לא הצליחו להשתחרר מהמיתולוגיות שהמפלגות האלה נושאות על כתפיהן, ולמצוא בסיס לשיתוף פעולה מהסוג שהיה בקמפוס, למצוא בסיס לשיתוף פעולה כזה מחוץ לאוניברסיטה, מחוץ למסגרת הסטודנטיאלית, זה כשל של השמאל הישראלי לשני הצדדים שלו, שקמפוס מסמן, כי בתוך המסגרת הסטודנטיאלית זה היה אפשרי, כי זה הסטודנטיאלים, הילדים יכלו לשחק בפוליטיקה משותפת, ציונים ולא ציונים, אבל זה אף פעם, מאז ועד היום, לא היה אפשרי במסגרת מחוץ לאוניברסיטה, וכאמור, החברה הישראלית, אני חושב, משלמת מחיר על העובדה שלא הצלחנו ליצור קמפוס פרלמנטרי, או קמפוס בכנסת, או קמפוס בחברה הישראלית בכללותה. בהקשר הזה אני רוצה גם להעיר משהו על המושג... רק עוד מילה אחת, על המושג השמאל העצמאי. כן, השמאל הזה הוא באמת עצמאי, אבל העצמאות הזאת היא גם עצמאות ביחס לפרלמנט. כן, השמאל העצמאי הוא במידה רבה שמאל שהפנה את עורפו לסוגיות פוליטיות פרלמנטריות, והסתגר בתוך ארגונים, בתוך קבוצות, בתוך קבוצות יעד, כמו יש גבול, חשובות כשלעצמן, כן? יש גבול, נשים בשחור וכן הלאה וכן הלאה, אבל את המשימה הפוליטית של השפעה על הזירה הפוליטית המרכזית של החברה הישראלית, דהיינו הפרלמנט, את זה זנחנו. זנחנו לפי דעתי בין היתר משום של, בגלל הנקודה הקודמת, שלא התאפשר באופן אידיאולוגי לשתף פעולה בין הצדדים השונים של השמאל, ואני חושב שקמפוס הותיר לנו לפיכך את סימן השאלה הזה, ואנחנו צריכים לשים לב אליו, לשוב ולשאול אותו. תודה. שמי פרופסור יצחק קרם, אני באתי כאן בגלל הזווית הספרדית המזרחית, אבל בהיסטוריה שלי הייתי המנהיג של אומץ באוניברסיטה העברית, ואז העפנו את צחי הנגבי בישראל כץ. אני לא הכרתי את נועם טוב, כי הוא היה שקט, הוא היה בצד, אבל בכל האירועים הגדולים הוא היה. גם כשהתפרענו נגד רפול כשהוא בא, אוקיי? הוא היה מאוד אלים, וגם, אני לא זוכר אם אתם זוכרים, נאסרו כמה ערבים ומזרחים שהיו קורבנות, ושחררנו אותם מנטל החוק. אבל יש בעיה אחת שאי אפשר לקטל לגמרי את הציונות, אוקיי? אי אפשר למחוק את הנכבה, כי זה חלק מהסכסוך והגירושים, ואי אפשר לבטל את הצורך של מדינה ובית לאומי ליהודים, אוקיי? אי אפשר לבטל מסורת רבנית ספרדית ומזרחית, ואי אפשר לבטל את המזרח כאן, המזרח הערבי, הפלסטיני. אז צריך, אני מסכים איתך איימן, צריך את השיתפויות. זה מאוד כואב לעמוד על יד אחד כמו בוגי יעלון, והוא גם הפנה עורף על העקרונות שלו העבר, אבל צריך לחשוב מחדש על ההגדרות והשיתופויות. כי הארגנטינאים שבאו, וגם אני מצפון אמריקה, באנו להפוך את הפירמידה. באנו לצדק חברתי, חשבנו שאנחנו נבוא לקיבוץ לגן עדן, זה לא היה ככה. Okay? ואני היום מבין מי היה הקורבן לכל המפעל היפה של הקיבוץ. הקורבן היה המזרחי, הערבי, גזלו להם אדמות, סטטוס וכו' וכו'. Okay? אבל צריך ללמד על עבר ולשמר את התרבות של כל העמים כאן, אבל צריך לחשוב מחדש, כי באמת צריך שותפות, כי אחרת אי אפשר להעיף את הימין הקיצוני המאוד נבזי. ה-55 הם מאוד נבזים, זה הרבה תופעות, אבל אנחנו צריכים לחיות ביחד וגם ליצור משהו חדש. ערבי זה לא
מושג גנאי, מזרחי, ספרדי, זה לא מושג גנאי, ואנחנו צריכים, גם השמאל הציוני והלא ציוני, צריך לחשוב גם על היהודי היליד, גם על הספרדי המזרחי, וגם על הערביות, וגם השורשים שלנו החל מספרד. הגדולה של העם היהודי הייתה שאנחנו ספגנו מהמוסלמים את אריסטוטל, את היווניות, השגנו דרך הערבים, דרך המוסלמים, את הגאונות היהודית, הפילוסופיה היהודית, הלמדנות, השירה וכו' וכו'. איימן פעם, אני הייתי בנאום הראשון שלו בכנסת, הוא דיבר על זה קצת, אבל כל זה זה חלק מהמסר, ולא שנקטול את הציונות, כי רוב הציבור לא יקנה את זה, אבל צריך להחליף, לחשוב מחדש על ההגדרות, וגם השותפות עם הערבים. כי גם אפילו בדיון הזה שכחנו מה זה חוק הלאום. ברור שזה אלבון לערבים, לערבית, וזה לא יכול להמשיך ככה. ברור שצריך להעיף את ה-55 הנבזים האלה. שמי עליה שטראוס, אני פעילה באי אלו ארגונים, והייתי מורה לאנגלית בישראל מעל 40 שנה. בתור מורה אני למדתי שהפסיכולוגיה מלמד אותנו שאם אנחנו נגיד לילד שהוא לא מספיק טוב, שהוא לא עושה מספיק, שהוא לא מגיע לרמה שאנחנו רוצים, אז הילד יפנים את זה והוא לא ינסה יותר. ואם אנחנו בשמאל נמשיך להגיד לעצמנו אנחנו קטן, אנחנו נעלמים, אנחנו לא נראים, כל הדברים אלו פוגעים בנו, בעצמנו, ועלינו לשנות את השיח ולהתחיל להגיד שאנחנו גדולים, אנחנו חזקים, אנחנו יוצאים לדרך. שמענו כמה דברים נפלאים הערב מהדוברים, ואין שום סיבה לא להגיד שוב ושוב כמה שאנחנו חזקים וגדולים, ואולי הרבה אנשים יאמינו. ערב טוב, שמי אברהם עוז, אני אחד ממשתפי הספר, ומי שקרא את הקטע שאני כתבתי שם מבין שאני לא הולך לדבר על תיאוריה אלא אני מספר סיפורים. וכל מה שרציתי לומר, שיהיה די קצר, זה למה בעצם אנחנו לא צריכים עכשיו לדבר. אחד מהדברים שהזכירו כאן, שבאמת אפיינו את מה שאתם קוראים הקבוצות של השמאל העצמאי, היה בעצם שמה שחיבר אותנו זה היה חברות, אקטיביזם, ובמידה רבה, כל פעם שנפגשנו, זה היה איך מגיעים לרמלה כדי ועוקפים את כוחות הביטחון בצורה... אחד הקוריוזים שנועם לפחות מזכיר לי כשאני זוכר אותו, עם עוד כמה אנשים, היה דבר שמוכר מאוד, אני בטוח, להרבה מאוד אנשים שהיו בתוך ההפגנות האלה, היינו נוסעים להפגין באיזה מקום, אם בשטחים, אם באיזשהו בירושלים, במקום אחר. אם זה בשטחים, היו אוסרים אותנו והיינו מבלים איזה לילה בבית המעצר ברמלה וכולי. היינו חוזרים אחרי הרבה מאוד יותר, הרבה יותר שעות ממה שהיינו מתכננים, ורק חושבים על מיטה ומקלחת. אבל היינו ככה מתארגנים כדי לומר מה הדבר הבא שאנחנו עושים. ואז היה פלג אחד של מצפן, שהתפלג ממצפן שנקרא דרך הניצוץ. היה פה אודי אדיב רגע שהתעדה לפני איזה זמן. אחיו אסף אדיב,
ועוד כמה אנשים מדרך הניצוץ, אחד הדברים הנפלאים שהיה להם, כולנו שפוכים לגמרי, רק חולמים על המקלחת ועל המיטה, ואז הם היו אומרים, רגע, אבל צריך לעשות דיון. ואני זוכר את המבט של נועם ואיציק לאור, שלי ושל אחרים, שהיינו מחכים לאמרה הזאת כדי להסביר למה אנחנו חושבים שלא צריך דיון. אז אולי זה קצת לא מנומס מצידי לומר את הדברים האלה, אבל אני חושב שבסופו של דבר, מה שהזדהיתי מאוד מאוד עם הדברים שאיימן אמר, זה שבעצם הוא דיבר על אקטיביזם ומה צריך לעשות. אנחנו, מישהו אמר כאן שהיה באופן מפתיע הרבה מאוד תיאוריה במה שאנחנו אז עשינו בספר, אבל אני מוכרח לומר שהתיאוריה הזאת לא הייתה בזמן ההפגנות, לא הייתה בזמן התכנון של ההפגנות, היא הייתה כשכבר התקלחנו בחדרי המורים של האוניברסיטה. בסופו של דבר, מה שחיבר אותנו אז, היה האקטיביזם עצמו. ונדמה לי שאם אני חושב על נועם, כמו שאני חושב עליו, מה שאני זוכר ממנו, זה בעצם, כשאני חושב על זה, נראה לי שהכרתי אותו די טוב, אבל נפגשנו רק בהפגנות. רובן, נפגשנו רק בהפגנות. מעט מאוד במסיבות של ברקה שם על הגג בתל אביב, בעיקר באקטיביזם ובמעשה. ולא ניתחנו, גם כשדיברנו על תיאוריה, לא ניתחנו בעצם את הקשר בין הפרקטיקה והמעשה, כי המעשה היה מאוד ברור. ונדמה לי שיש בזה איזשהו לקח גם להיום, אם כי אני לא יודע לנסח אותו. תודה. אני רוצה להגיד שוב המון המון תודה לאלי ולאיימן, לתאיר וללין שהייתם איתנו הערב. תיתנו לעצמכם מתנה ותקראו את הספר, את המאמרים, לא לפי הסדר שנכון לכם, אבל זה באמת מתנה לכם. סמדר, כרמל, מתן ומעל כולם דפנה ורובן, המון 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 תודה על הרבה יותר מהערב הזה, על הכל, באמת על הכל. ולילה טוב.